שלום לכולם, כאן ינון ונועם. מה המצב, נועם? מה נשמע? אהלן חבר'ה. היום אנחנו נלמד אתכם, אנחנו בזומבים, אנחנו היום נלמד אתכם איך לעשות פרק קוויק ריבייב, שזה זה, כן? בלי לקנות אותו אבל. בואו נמנה את הטורבינה, יש לי גם חלק אצלי. בנית? הנה החלק. כן, בניתי. בדרך כלל יורים בזומבים 7 פעמים או 8 לרגליים ואז רק דקירה, אבל פשוט אנחנו ממהרים. אוי פאק. כסף זה לא פקטור, לא משנה, אנחנו בכל מקרה צריכים את הלבה פה על הרצפה. טוב, שיהיה, רציתי לעשות את זה בראונד ראשון, לגמור עם זה, אבל טוב, לא נורא. נעשה את זה בראונד שני, לא לתת את זה זומבי האחרון. טורבינה מוכנה, לא נצא החוצה אבל עדיין. בראונד שני אתה יכול מחסנית וחצי אני חושב, שזה 12 כדורים. או, שתי קירות כמובן. היה. Don't touch me, I kill you. Double point. תשאיר אתה שניים. או אחד, whatever. כן, אני משאיר אחד אחי. אוי פאק, טוב, לא נורא. הנה, נתחיל כאן. אוקיי, כן, אנחנו נתחיל כאן אז. הנה, הקראתי אותו כבר פעם אחת. אני לא זוכר כמה פעמים אתה אמור להחיות. יאללה בוא נועם. זה, יש לנו אחד פה. מה יש פה? אין פה כלום. טוב, אתם לוקחים חבר. סתם. ואז אתם יכולים לשחק סתם. המקום הכי נוח לעשות פה זה פה בלבה. מה, נשקף פה? כן. יש לי לגים? לא, אין לי לג. יופי, אתה מחיה אותו. זה פעם שנייה. הנה מאחוריך. זה בסדר אחי. בוא אליי זומבי מטומטם. ופעם שלישית, אני חושב שאנחנו צריכים, בוא לפה אתה. זומבי! זמבוז, בוא לפה. זמבוז עלק. זמבוזי. לך מפה. פעם רביעית. גלידה. לא, זה פעם שלישית גלידה. אתה מפגר היום. אני שותה הרבה בזמן האחרון. טרד. ופעם חמישית. בוא'נה, אתה לא מפסיק למות, אתה נוב, מה זה? משהו. Don't touch me, crow. בוא'נה, איזה שחקן חופר יש לך? וואטה, תלך מפה. יש לך זמן. אז זה לא כאילו אני הולך למות. לא, בכלל לא. כמה פעמים זה כבר? 7? זה חמישית. חמישית, שישית, כמה זה כבר? כן. זה פעם שמינית, סליחה. עכשיו זה שמיני, לא, תשיעית עכשיו. אני חושב שצריך 10 פעמים או 11. אבל הזומבי הקרצייה הזה... אתה יכול להסביר לי למה הוא בחלוק של בית חולים ואני רואה לו את התחת? קח אותו רחוק ממני עד שאני אני מת. חושב שהוא ברח מהבית חולים. מה גורם לך לחשוב ככה? התחת בחוץ או החלוק? שניהם. פעם עשירית. רגע, כמה גלידות אתה חייב לי? מספיק. פעם 11. What? Don't touch me. ואני חושב שזה זהו. אני חושב שזה צריך 13 פעמים או 14 להחיות. בסדר שמפעם לפעם זה רק נהיה יותר מהיר, כן? כן. אתה כל פעם מהמר על הזוג הבא. אני פשוט לא... טוב, מת הוא לנו. מת לבד? למה? אני לא יודע. בוא נראה אם עכשיו זה עובד. לא, עדיין לא. You only saved my ass. Without me, you're dead meat, and you know it. הוא זוכה לו לאיתו. האוטובוס יוצא. טוב, לא נורא. One of them's got me. Samuel J. Stellinger paid
אנחנו מתתי כבר 17 פעמים. לא נראה לי זה יקרה, ינון. אני לא יודע, או, הנה, ראיתם? אני לא ראיתי שום דבר, אני מתתי, אבל הנה, קיצור, אם זה עובד. צריך לעשות אם את זה עובד, זה עובד. זהו. צריך לעשות את זה 18 פעמים, להחיות את חבר שלכם, והנה רואים? בום, יש לכם ג'אגרנויט. בוא אני אפילו אמות עוד פעם אחת כדי לראות. ג'אגרנוט מהיר, בוא נראה, תמות שוב. אתם צריכים 18 פעמים, וזהו, יש לכם קוויק ריבייל. מהיר, אתם רואים? תסתכלו איזה מהיר. מה? what the fuck? זה אמור להיות מהיר. טוב, וזהו חבר'ה, יאללה ביי.